ולכתבה המרכזית. ביום שישי האחרון התאספו מאות אנשים בסינמטק תל אביב להקרנת טרום הבכורה של הסרט חמש מצלמות שבורות. הסרט, שמגולל את חייהם של תושבי בילעין דרך חדשות המצלמה של עימד, או ליתר דיוק דרך חמש המצלמות שנשברו לו במהלך תעודת ההפגנות בכפר, זכה ללא מעט פרסים בינלאומיים. גם אנחנו היינו בין הצופים. هذول هم الخمس كاميرات تاعتي كل كاميرا مرحله في الحياه ברגע שנכנסתי לפרויקט, התפקיד שלי היה ליצור את הסיפור. עימד בא עם המון המון חומר, ולא ממש עם הבנה לאיך ליצור סרט או סיפור מתוך כל החומרים האלו. הסיפור גם שהוא רצה לספר היה סיפור שרצה לספר בעיקר את המאבק. את הסיפור של המאבק, דרך הדמויות, דרך הדיב ודרך פיל. ואני אמרתי, רגע, אנחנו לא מדברים רק על המאבק, יש פה איזשהו מהלך רגשי, יש פה התמודדויות רגשיות מעניינות, להתמודד עם הכעס ולהתמודד עם שנאה ולא להסתיר את מה שמתרחש בכפר. בניגוד להקרנות בחול, ניתן לחוש כי באולם התל אביבי, רבים מהצופים בסרט ראו עצמם שותפים למאבק, ולא פעם גם שחקנים פעילים בדרמה הדוקומנטרית שחבריהם הבימאי גיא דודי והצלם תושב בילעין עימד בורנט יצרו. חשוב היה לנו בעשייה של הסרט זה לצאת מהשיח של הקורבנות. דווקא המשפטים החשובים בעיניי של הסרט, בסוף הסרט שעימד אומר, גם לקורבן יש איזושהי מידה של אחריות, אחריות להחלים, אחריות להחלמה ולריפוי, זה היה משהו שהיה מאוד חשוב לי בתוך העשייה של הסרט הזה. انا مرتبك شايف اخوي رياض بنضرب من هاي الناس عم بخذني وقت لحين ما انتبه انه هاي وحدات خاصه من الجيش الاسرائيلي متنكرين بزي الفلسطينيين وحاشرين حالهم بيننا عشان يعملوا فوضى. זה נורא בולט שיש קורבנות בסרט, אבל זה נורא גם בולט שאנחנו לא מאשימים את הישראלי על אותו ישראלי או את החיילים או מישהו, אלא אנחנו אומרים, רגע, יש כאן איזשהו מצב קיומי כמעט, מצב פילוסופי של קורבן ותוקפן, והמצבים האלה נורא גמישים, אבל אני, עימד, כקורבן, לוקח אחריות על מצבי ומנסה לצאת ממנו. الطبيعه بتجدد نشاطي. انا بفكر انه عندي هدف في هذا العالم بالطريق اللي ماشي فيه حتى لو كان الثمن غالي وما هو هيفت السرت وكشسيانو تاريخه وامر لي بيوم شو تصفى بسرت وبخى بالערב زي ما هو ادريجش אותו انا خايف شو موت جاي بسرت وكمان موت جاي شسرت مصلح موت بمكومات شونين بالعالم وينو מסתובב כבר, גם עכשיו היום הוא מקרין את הסרט בסקוטלנד, ואני חושב שזה נותן משמעות מאוד גדולה לסבל שלו ולחיים שלו. בתום ההקרנה התקיים דיון על משמעויות התיעוד שעושים פלסטינים ברחבי הגדה לצורך חשיפת הפרה של זכויות אדם, כמו הפרויקט חמושים במצלמות של הארגון בצלם. في البداية كانت شغلة كتير صعبة انه انا كبنت احمل كاميرا وانزل الشارع واصور الجنود. بس مع الوقت صرت اشعر بقوه داخلي ثقه بالنفس صرت احس كمان انه هالكاميرا هاي بتحميني يعني ما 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 بقدر الجندي هذا يعتدي علي طول انا حاطه الكاميرا رافعه الكاميرا بوجهه نفس الشعور زرع حسيته انه بنمو في داخل المتطوعين خاصه البنات احنا عندنا بالخليل مجتمع شوي برفض انه البنت تنزل الشارع وتحمل الكاميرا وتصور جنود وهيك شغلات. חמש מצלמות שבורות זכה עד כה בפרס הבימוי בפסטיבל סנדס 2012, בפרס חביב הקהל בפסטיבל הדוקומנטרי באמסטרדם, בפרס הסרט הדוקומנטרי בפסטיבל ירושלים 2012 ועוד. הסרט יוקרם למהלך אוקטובר ונובמבר בסינמטקים ברחבי הארץ.